צלם אותי. צלם אותך? ביקשתי מאבא. הנה פסים, תראה. אוהבים ששירים ככה. בוא. הרוב פרות. אתה מסכן. הרוב יש כאן פרות, נכון? וזה נורמלי, אבל היא בישרון ירחוב. בוא תצטלם איתה. בוא תראה פה אני. את לא פה, תיזהרי פה. יחידה. לא, היא לא עושה כלום, לא עושה כלום, הוא לא עושה כלום, היא לא עושה כלום. יפיק, איך יחידה? אני בודק. נראה לי ש... עוד, לכו לשם, אני צריכה לראות. רואי, בוא תצטרך בתמונה, לא רואים אותך. אחרי שהוא יאכל לי את התיק. אתה לא צריך הוא לא עושה כלום, תעשה כלום, כן, ממש טוב, נוח. יופי אורי. נוח. בואו, לכו לשם, כן. סוס מאוד נוח. רואי. בוא תלטף אותו, בוא. סוס מאוד נוח, תלטף אותו. אולי שיבוא, ישיב אותו, ישיב אותך.